תיפתח בעוד מספר דקות, וכהרגלה מסדרת ליזה את המספרה לפני פתיחתה. בת 26, בת 25, בחורה מסורה ושאפתנית, רק חבל שהמזל לא בדיוק מתייחס אליה. ליזה עובדת בתור ספרית משנה במספרה כבר שנתיים, ורוצה מאוד לפתוח מספרה משלה. בעלת הבית, מעצבת השיער הראשית, יוקי לוי. יוקי השקיעה את כל חייה כדי להקים את מכון האמנות שלה. יוקי רוצה לעשות הכל בגדול, ולהיות ההיא מהטלוויזיה. היא תעשה כל מה שנדרש כדי להצליח. היכל היופי עומד להיפתח בעוד פחות מדקה. הכנות אחרונות מתבצעות, ההתרגשות והמתח באוויר. אולי דווקא היום יהיה יום הפריצה הגדול. טוב נו, עוד יום שגרתי. ולפתע פתאום, כשחשבו שכבר הכל אבוד, נכנס לקוח למספרה. זהו אלי פאפו, איש עסקים מצליח. אלי הגיע היום כדי לפגוש את ליזה. בינינו, יש בינינו איזה קטע. טוב, נדבר על זה אחר כך. ליזה. אלי! נעים מאוד, אני אלי פאפו. אתה באת הנה להסתפר, נכון? נו, מה כבר אפשר לעשות במספרה? גולש! מה? נצרף לי הגולש! 2 דקות, ואני באה. גולש! גולש! בדיוק שאני ביקשתי ממך את זה, הכל כולל נכון אבל. שלום! מה, באת להסתפר? כן. הנה, כי זה החדש שלנו? הממטרות בחוץ? נסדר את זה. אז מה את רוצה לעשות? לא יודעת, מה את אומרת? את יודעת מה, המעצבת הראשית עוד מעט תגיע, וביחד נחשוב על משהו הורס, בסדר? סבבה. איך קוראים לך? דנית מלמן. איזה שם מקסים זה דנית. תודה, אמא. אני כותבת איתה. דנית לקוחה חדשה. כמובן. אז זה החדש שלנו, המעצבת הראשית. היא עוד מעט תגיע, בינתיים את אחרי הבחור ההוא, תמתיני לי. אין בעיה בכלל. איך קוראים לך? רונית. אז אני אכתוב. רונית, עוד לקוחה חדשה. מי עכשיו? תורות. לא יכול להיות תורות של שניכם. חמודה, אמרת לי שהוא לפניי. תומכה, תומכה. זה בסדר, אני אסתפר אחר כך. אמרתי שאתה ממהר, לא? כן, אבל יש לי עוד כמה עניינים לסיים פה, אז בכבוד. טוב, העיקר שנגמור מהר. זה בדיוק מה שאני תמיד אומרת. מתחיל ראשון, גומר ראשון. אז איך היה למצוא פה חניה? קשה. תמיד הרחוב הזה נהיה בלתי אפשרי. מזל שביישובים עוד אפשר למצוא חניה. די, אל תגידי לי. את באה הנה מהיישובים? חיובי? וואו, מאיזה יישוב את באה? מעופרים, זה בכלל לא רחוק. אני נוסעת לכיוון שוהם, ראש העין. עצרי בטרם תעברי. לי אין שום כוונה להגיע לעופרים. זה בסדר, גם אין מה לעשות. יש הרבה חמוד. אז איך את? שנייה, לא? שנייה. איך את רוצה להסתפר? אני לא רוצה, אני רוצה רק קצוות. קצוות. כן, קצוות. את רוצה להגיד לי שעשית את כל הדרך מעופרים תריני אליי בשביל קצוות? חיובי? אני לא מאמינה. ליזה! ליזה מוטר! והנה הגיעה הלקוחה הקבועה, אשת הציבור לילי אקרמן. אקרמן נוהגת להגיע למספרה מדי שבוע, רק כדי לוודא שלא פספסה איזשהו סיפור לוהט.
היום היא ממהרת במיוחד. גברת אקרמן! מה העניינים? מה נשמע? מה קורה? מה חדש איתך? אני מצטערת, דנית. היא הזמינה תור קודם. בבקשה, יכולה להמתין בפינת ההמתנה. מה, להוריד? כן, אני מצטערת. בואי גברת אקרמן. בואי, זה החדש, קחי. אני לחוצה, ממש לחוצה. איפה היא? איפה לא? קניות. פרטיחה. והממטרות בחוץ עושה לי את הגוף שלי. נשיקות. אתן חייבות לעשות לי משהו עם השיער, זה ממש אסון. אוי. גברת אקרמן, היית צריכה להגיע הנה באמבולנס. ועוד הלילה, אני נוסעת לקרוז. וואו, איזה קרוז. שתי תענוגות באוניית הבוטיק מג'יקואן. כמובן, אני לא אוהב קרוזים. תעזבי את הקרוזים, מה זה הריח הזה? יוקי מבשלת משהו למעלה. מה, מריחים את זה עד לפה? מבשלת עם סירים והכל בדיוק כמו בטלוויזיה. מה את מבשלת, יוקילה? מאוד דומה למתכון של העגולש ההונגרי שאת נתת לי. רק שאני מוסיפה לזה כל מיני תוספות, פשוט ללקלק את האצבעה. משהו ליזה ליד מעולה. ובשביל מי כל החגיגה הזו? היום בערב מגיעים לפה חבר ועדת השופטים של תחרות המונדיאלש בערוץ 2. מה את עושה בזה כזה? באמת ליזה, זה הערב הכי חשוב בחיים שלי. סוף סוף אני אראה לכל העולם את כל הכישרונות שלי. איזה כישרונות תראי להם, יוקילה. משהו. קודם כל, מהמם שניחנתי בה. כישרון העריכות. וכמובן כישרון השירה. אני הולכת לעשות להם קטע מתוך מריו. רוצים לראות? כן, תראי. ליזה! עכשיו. שבי! תמיד אותו חלום בשם יוקי לוי. אז איפה את היום, אמרי לי יוקי לוי. רודפת אחרי הרוח, נזרקת כמו בלון נפוע. עכשיו אני כבר לא בטוח שהיית שלי. טובלים באי ירוק בים, יוקי לוי. מוזיכרון רחוק מתוק וחם, יוקי לוי. היינו ילדים של שמש ורוח מלטפת חרש. טיפסנו על עצי הרגש כמו פרחי הבר. כמו בובה על חוטים מסתובבת, הסוסי זהב שוב רוכבת. פעם היא אולי תהיה כוכבת, יוקי לוי. מול אורות כוזבים היא מתפרפרת, במקום רחוק היא שוב זוהרת. פעם גם אולי תהיה כוכבת, יוקי לוי. יוקי לוי. אני רוקד. הסוסי זהב. אוי לא. תחילה עוד פעם. את שומעת את זה, גברת אקרמן? זה ממש מקסים, מישהו ממש עם טעם מוזיקלי. המוזיקלית, זאת סופיה זלצמן מנגנת. סופיה זלצמן? לא, כאן למעלה, היא בעלת הבית של יוקי. סופיה זלצמן? חשבתי שהיא מתה. לא, זאת אומרת, עוד לא. סופיה זלצמן! בת כמה היא? זקנה. נראה לי זאתי הייתה מלצרית בסעודה האחרונה של ישו. זה ממש מקסים. מה היא מנגנת? אני יודעת. אני מתכוונת איזו יצירה. פטרושקה. לבריאות. אני לא יודעת, גברת אקרמן. אני רק יודעת שהאישה הזאת מנסה להטריף לי את השכל ולהבריח לי לקוחות. אבל אני לא אתן לה. אני כבר מזמן אמרתי לליזה שצריך להזמין משטרה. את לא הזמנת אליה משטרה. לא?
והגיעו שוטרים במדים והכל... הגיעו כי היא נורא מפורסמת. איך שלא יהיה. איך שהשוטרים באים. כאילו היא רואה אותם מהחלון או משהו. מפסיקה לנגן. ואני מנסה להסביר. סליחה. את יודעת, אני עוד זוכרת את סופיה זלצמן בשיא הקריירה שלה. אני לא הפסדתי אף פרמיירה. היא תמיד לבשה כחול. וואי, צבע 10, יא! בכל מקרה, כאשר היא הייתה נכנסת ומתיישבת על ידה בסנטר, כל הקהל היה ממש מאופנת. זה היה כמו... כן, אבל את מדברת על התקופה שלפני שנשרף לה פיוז בראש. פיוז? הייתה לה התמוטטות עצבית. התמוטטות? צונאמי, 300 בסולם ריכטר. לא. הסיפור הכי חם בעיר, ואני לא סיפרתי לך. ספרי! אז הכל התחיל לפני איזה 15 שנה. 15 שנה. כן, זה היה בלונדון, סופיה עברה לשם. מתן! אתה צריך עזרה? לא, אני רק שאלתי אותה אם היא יודעת איפה השירותים. די, יורד למטה, עולה למעלה ושמאלה. תודה. אתה תסתדר, נכון? אני אשתדל. כן, ושם. סופיה זלצמן. סופיה זלצמן. בעל בתור. באה לנגן אופינפו את הקטע הראשון. איך שלא עולה לבמה. משהו מתפוצץ אצלה בראש, והידיים שלה מתמלאות בהליום. הליום, אני אומרת לה ככה מתחילות. לעלות. והיא מנסה להוריד אותה. אבל היא לא מצליחה. כאילו מישהו רוחץ בהם בשלט רחוק. אני בשלט הרחוק. משהו היא ככה. נותן לך חיוך לקהל, ויותר לא חוזרת להופיע באופן מקצועי. זה ממש סיפור עצוב. אני אפילו אמרתי לה, סופיה, למה שלא תעלי את הפסנתר על ג'ק ותנגני? טורללת לגמרי. לא אצלי אותה. זאתי מפגרת. יוקי, על מה תדברי כשהיא תלך? זאתי תקבור את כולנו. אני מדברת על ההופעות, כשהיא תלך להופיע. מה, היא עושה קומבק? בטח, קאמבק. מה, לא קראת לאישה? יש לה הופעות בפריז, בצרפת, בכל אירופה. אוי, נו באמת, ליזה. את מאמינה לכל השטויות האלה שכותבים בעיתונים? בטח שאני מאמינה, חוץ מזה, שחוץ מבלאישה, זה גם היה בטלוויזיה. אחרת, בשביל מה כל החזרות האלה שלה? חזרות. מילא, הייתה מנגנת יצירה אחת מההתחלה ועד הסוף. אבל זאת? לא. טם-טם-טם מפסיקה, טם-טם-טם מפסיקה. חמודה, תירגעי, זה מספריים מה שיש לך ביד. אני והמספריים מאהבים ותיקים. אם נמשיך לקחת ככה, שתינו ניפגע. תקחי נשימה עמוקה ותנשפי. נשימה עמוקה, ככה. וואי, כלבה, חתכת אותי! אסור לי לראות עד שאני לא אקבל את ההתקף או משהו. זה קצת לשרוף, אבל מי שלא בוחר מקבל גלידה! גלידה! ועכשיו ליבוש פלאפל. קפה וגם גלידה. מבינה מה זה גברת אקרמן? כל פעם שהמפלצת הזאת היא מתחילה לנגן, משהו נורא קורה. נו, אז יוקי, למה שלא תפני לעורך הדין? זה עורך דין. ליזה, ספרי לה מה קרה בפעם האחרונה שפנינו לעורך דין. היא פנתה לעורך הדין והוא אמר לה שאם היא ממשיכה להטריף לה את השכל, שתלך לדפוק על הצינורות. נו, את מבינה? אני מנסה לעשות פה אומנות, והוא אומר לי לצחוק על צינורות. יוקי, אם כבר שילמת לעורך הדין, למה שלא תעשי זאת? זה לא יפה. לכי, תבכי על הצינור, לכי, תבכי על הצינור. לכי, תבכי על הצינור. לכי, יוקי, לכי, תבכי. יא בן זונה, תסתלק לו! אני אמרתי לך, זה ידוע. זה פעם ראשונה שאני דופקת והיא גומרת. מה זה? כמו יפה. איפה המספריים שלי? זה חם. איפה המספריים? איך את רוצה שאני ארגע? האישה הזאת מטריפה לי את השכל! חייבת לעשות משהו. אני לא יכולה, אני לא מדברת איתה כבר חודש, יומיים, ו15 דקות! טוב, חייבת לעשות משהו. אולי את תלכי ותעשי עם זה משהו? ליזה,
ליזה עולה ויורדת במדרגות האלה כל 5 דקות. לא ידעתי שהן חברות. ליזה וסופיה, דולצ'ה וגבנה. ממש. ילדה מגעילה. כל הזמן עולה ויורדת אצלה במדרגות. לא. זה חם. ליזה! שמרי על המספרה. אני הולכת לסתום לה את הפה גם אם זה הדבר האחרון שאני הולכת לעשות! מה קרה לה? אז השינוי מין הורמונים. בסדר, אל תשבי. לא חשוב, אני מעריכה, אני מחכה פה שעה. עכשיו הוא מתחמם קצת, אני מרגישה. הראש בשנה שלנו, מה אוכל לעזור? לאן היא הלכה? בסדר, רק רגע. גברת אקרמן! גברת אקרמן! גברת אקרמן! טלפון לי, מי זה? לא יודעת, המקום הזה פסיכי לגמרי. אני עפה מפה. עוד קצת מדעתי, איזה שירות יש לכם, מה זה? זה גבר, אני חושבת שזה בעלך. בעלי, תגידי לו שאני לא כאן. אני לא כאן. אני מתחת ללב. הלו! הלב. לא, היא לא כאן. מה זאת אומרת? כולנו דומים מתחת למייבש, נכון? טוב, בסדר, יום טוב לך, אדוני. יופי, הלך לנו עוד קליינט. גברת אקרמן! גברת אקרמן! אני יצאתי לזרוק את הזבל, אני כבר חוזרת. בסדר. אין בעיה, אני כבר חוזרת. בסדר, לכי זרקי. זרקי את הספר. היי. זו אני. כן. אני טיפ-טיפה מאחרת. היית נהדר היום. משהו. לא, אל תדאג. כבר עשיתי את זה. כן. אוקיי, להתראות. כמה שאני הולכת לגנוב היום. זה יפה. ככה יפה, למה לא יציג? ניקח כמצה. נחתכתי, הייתה לי תאונה. את חייבת לעזור לי. הייתי מאוד צריכה לעזור לך, אדוני, אבל אסור לי לראותם. איפה כולם? מה? איפה כולם? כולם. יוקי הלכה לשמה, אם אני לא טועה, או שזה היה לשמה. איפה ליזה? מה? איפה ליזה? עם ליזה ויוקי הלכה לשם, כן? ליזה ירדה אחריה עם הזבל, את הפלסטרים! הלכו ביחד לשמה. את יודעת איפה הם שמים פלסטרים? פלסטרים, כן. יוקי וליזה הלכו ביחד. תחשבי כבר! פלסטרים הלכו יחד איתם. תחשבי! הפלסטרים! תנסה בחדר הלוגיסטיקה. ואיפה זה? מחזיקים שם הכל. בחדר שלה, מאחורי הדלפק. שלא יחשוב שאני איזו קלפטו. לאן הלך הבחור הצעיר? בחור צעיר. היה יוקי והיה גם ליזה. היה גם 2 פלסטרים שהלכו איתם. גם בחלטי. לא משנה, זה ביחד לשמה. וגם היה הסדון. מה זה ש... תפס אותי גולבת. אוי. נהיה לי חם. יש פה ריח של משהו מוזר. מה זה הריח הזה? זה מהחומרים. אולי זה מהלד? תכבד. שומע? אדון יקר, אתה מוכן לצאת לבד? מה אבל עכשיו? איפה הפלסטרים האלה גם? יש פה ריח של משהו מוזר. אני לא מריח כלום, על מה את מדברת? נו, בבקשה. ואיפה הפלסטרים האלה? אולי כבר תבואי אם תעזור לי למצוא אותם. זה משוכלל פה המקום. איך מכבים את זה? שלא יתפוצץ עליי. אני יוצאת מכאן. איפה הכובע שלי? שלא יתפוצץ עליי כאן. יוקי, מה קרה? גולש! סיר מלא וגולש! לא, תעזבי את הגולש שאני מדמם פה! יש לי בחילה! תביא לי פלסטר! גברת אקרמן, פלסטר. אני אביא לו רגע, משהו לחיטוי, זה חתך עמוק, תסתכלי! לא צריך שום חיטוי! זה פלסטר דור שלישי! פלסטר דור שלישי, את לא מצאת. החיטוי נמצא כבר בפנים. אסור לי לראות. סופיה! מתה! מתה! אלי! ליזה! היא התעלפה!